חיים, אנחנו נמצאים בחודש ניסן, חודש הגאולה, החודש שהובטחנו בניסן יגאלו, בניסן עתידין להיגאל. ניסן, הגמרא אומרת שמי שרואה את המילה ניסן בחלום, יהיה לו ניסי ניסים. אפילו אם הוא רואה רק את המילה ניסן. הלכת כמה וכמה שאנחנו נמצאים בניסן, לא רואים את זה בחלום, אלא נמצאים בניסן. כשנמצאים בניסן, בוודאי שזה חודש הניסים, וזכינו בחסדי השם לראות ניסים גדולים ב-24 השעות האחרונות, וצריכים להודות על זה, והשם בפה מלא, וכל אחד צריך לתת משהו לצדקה, לזכות עם ישראל, כי זה עניין שראו גילוי אלוקות, שהקדוש ברוך הוא מגן על עם ישראל באופן שלמעלה מדרך הטבע, מכיוון שבדברים האלו פספוס של מילימטר לכאן או לכאן, זה יכול לעשות דברים איומים. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא הראה לנו ניסים גלויים, הוא הראה לנו את האהבה הגדולה, שהוא אוהב אותנו, אנחנו צריכים להחזיר אהבה. ואהבה צריכה להתבטא במחשבה, דיבור ומעשה. דבר ראשון בשמחה גדולה, להודות בשמחה. צריכים להגיד להשם תודה בתפילה שאומרים, מודים אנחנו לך, צריך לכוון על זה באופן מיוחד, לדבר על זה. מי שפוגשים להגיד, תראה, רואים את יד השם בגלוי, ובוודאי שכל המצוות והמעשים הטובים שעם ישראל עושה, זה הגנה רוחנית שעוזרת להגנה הגשמית, מכיוון שעם ישראל אין מושג של הגנה רוחנית בלבד, רק בזמן הגאולה יהיה הגנה רוחנית בלבד, היום ההגנה רוחנית מלווה עם הגנה גשמית, אבל זה ודאי שעיקר ההגנה זה הגנה רוחנית. הקדוש ברוך הוא מלביש את זה בלבושי הטבע, כי צריך שיהיה גם לבושי הטבע, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיראו איך שגם הטבע עוזר לניסים, אבל בעצם זה הכל עניין של ניסים גלויים שלמעלה מדרך הטבע. אז נגיד כולנו ביחד ונודה להשם על הניסים הגדולים. כמו שבאדם, היום זה יום הולדת של הרבי. יום הולדת של הרבי, בטח. כתוב שהאמן שמח שנפל לו הגורל בחודש אדר. הוא לא ידע שחודש אדר נולד משה רבינו. השבוע זה יום הולדת של הרבי. יום טוב גדול לעם ישראל, י"א ניסן, שהשנה חל ביום שישי. הרבי נולד ביום שישי. גם הבר מצווה שלו הייתה ביום שישי. השנה יום ההולדת חי כשנת ההולדת של הרבי, כשנת הבר מצווה. אז נזכה בעזרת השם לראות שזו התחלה של ניסים גדולים, לניסים שאנחנו מחכים, כי מי צאתך מארץ מצרים היום נפלאות. והשבוע, כל פעם שאומרים לתפילה, מודים אנחנו לך על ניסיך שבכל יום עמנו, צריכים לכוון על זה באופן מיוחד. וצריך להודות להשם ולשיר ולרקוד, לא להתבייש, לדבר על זה עם אנשים. פגשתי עם אנשים, מי שפגשתי, אמרתי לו, צריך להגיד לחיים, צריך להודות להשם בפה מלא, לשמוח. כמובן שאנחנו לא מסתפקים בזה, אנחנו מבקשים מהשם ניסים גלויים וגאולה שלמה, אבל זה ניסים גדולים בלשון של הרבי, שעוד בסוף זמן הגלות, בימים האחרונים של הגלות, רואים איך שהקדוש ברוך הוא לא ינום ולא ישן, שאומר ישראל, מה שכתוב בתורה, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא תמיד, מראשית השנה ועד אחרית שנה. כמו שעכשיו הראה לנו ידידינו, שהרב אומר שהשמירה וההגנה שהשם מגן על ארץ ישראל, זה שלא בערך למה שהוא מגן על כל העולם. זה הגנה. אנחנו רק צריכים לעשות את ההגנה הרוחנית. כשאנחנו עושים את ההגנה הרוחנית, אז דברים מסתדרים למעלה מדרך הטבע. אז כולנו נגיד לחיים, איפה לחיים של ידידינו, גאולה שלמה והודיה להשם, חיים, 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 בעזרת השם, תרבו נחת מכל יוצאיך על עצמכם, מלכות ימים ושנים טובות. לחיים, לחיים. ממצרים Hey, time,
Hey, mini time, yeah, I'm gonna look at one and baby, time. Hey, mini time, hey, mini time, yeah, I'm gonna look at one and baby, time. Hey, mini time, yeah, I'm gonna look at one and baby, time. Hey, mini time, yeah, I'm gonna look at one and baby, time. אחת חמה וחמה לא בגבו לרוק ובלת נחובה לדעת היי על אחת חמה וחמה לא בגבו לרוק ובלת נחובה לדעת שהוציאנו ממצרים שהוציאנו ממצרים היי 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 Hey ya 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 הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. כמו שהזכרנו השבוע אנחנו נזכה לציין ולחגוג את יום ההולדת של הרבי י' ניסן. יום הולדת של אדם זה מזלו גובר. יום הולדת של הרבי נשיא ישראל אז זה מזל גובר של כלל ישראל. כי הצדיק זה בבחינת ראש, כמו שלמדנו בתניה, שהנשמות מעולם האצילות הן בבחינת ראש. וגופה בתר רישה הזיל, הגוף הולך אחר הראש. אם הראש נמצא במצב שמזלו גובר, אז כל הדור נמצא במזל גובר. השבת האחרונה בירחנו את י' ניסן, שבת מיני מתברכים כל הימים, בירחנו את י' ניסן, אז כל השבוע, זה שבוע של יום הולדת של הרבי. חודש ניסן יום הולדת של עם ישראל. ערב פסח יום הולדת של הרמב״ם. כלומר זה חודש ושבוע ימים מיוחדים מאוד. ידוע המנהג שביום ההולדת האדם מתחיל לומר מזמור תהילים שמתאים למספר השנים אותם הוא חי בעולם. כלומר אדם שהוא היום בן 50 וחוגג יום הולדת 50 מתחיל לומר בתהילים מזמור נון א', וכן הלאה. את המזמור הזה אומרים כל יום, במשך השנה, זה סגולה ליראת שמיים, בארצות ימים, כל יום. כל יום אומרים את אותו מזמור. המנהג שהאבא אומר של הילדים, הבעל אומר של אשתו, וכן להפך, האישה אומרת של הבעל, אומרים את המזמורי תהילים שמתאים למספר השנים, וזה מנהג עתיק מימי הבעל שם טובות לפני זה, נהוג בעם ישראל לומר. הרבי בי"ד ניסן היה כל שנה מלמד בהתוועדות של י"ד ניסן, היה מלמד קטעים, פסוקים, מהפרק תהילים אותו הרבי התחיל לומר בי"ד ניסן. במכתב הכללי שהרבי היה שולח בי"ד ניסן לעם ישראל, הרבי היה מוסיף פסוק מהמזמור החדש, אותו הוא מתחיל לומר, ולא רק הרבי, אלא כל עם ישראל אומר את המזמור של הרבי. המנהג הוא שחסידים אומרים את המזמור של הרבי, עוד לפני שאומרים את המזמור שלהם אפילו, מצד החביבות, אומרים את המזמור של הרבי. מה, יש מזמורת עם הכל שנה בשנה שבן אתה פוחד? למה? אם אדם היום בגיל 100, אז הוא לא מזמור... לא, מזמור קופה, מזמור 101 בתהילים. הוא היום בן 100. עכשיו יש לנו דרך המספר. לא, לא, לא. המזמור, מזמור, המספר המזמור. מספר המזמור, הוא אומר, השנה יחול 122 שנה להולדת של הרבי. הרבי נולד בתף ריש סמך בית. היום אנחנו נמצאים בתף שין פי דלת. אז יש 122 שנה מאז ההולדת של הרבי. כלומר, הרבי מתחיל לומר מזמור קכ"ג. ובוודאי שחיי הצדיק הרי הם חיים נצחיים. ואנחנו ממשיכים לומר את המזמור מכיוון שבעניינים אלוקיים, רוחניים, לא שייך עניין של הפסק. מה יש לנו במספר קכ"ג? המספר קכ"ג הוא מניין שנותיו של אהרון הכהן. אהרון הכהן, התורה מציינת את מספר שנותיו, קכ"ג. אהרון הכהן, הסמל שלו זה אהבת ישראל, אוהב שלום ורודף שלום.
אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, אם כן בוודאי יש לנו עניין מיוחד במספר זה. המספר הזה של קוף חב ג' קשור עם הפרק תהילים, מזמור קוף חב ג'. שיר המעלות, אליך נשאתי את עיניי יושבי בשמיים. מזמור שאנחנו אומרים כל שבת, בפסוקי זמרה של שבת. המזמור הוא מזמור קצר בין ארבעה פסוקים, נלמד ביחד את המזמור עם הרשי והמצודות, וגם נלמד שיחה של הרבי, שהרבי דיבר על מזמור זה, בזמן שהרבי רשם החל לומר את המזמור הזה, תפשין מן ג' הרבי רשב מסתלק מהעולם בתף רשפי, אבל לפי מניין השנים, בתף שין בן ג' הוא התחיל לומר את המזמור הזה, מכיוון שהוא נולד בתף רש חפלף, ואז הרבי בשבת דיבר על הפרק תהילים הזה. אז קודם נראה את הפרק בפנים, נלמד אותו בפנים, לאחר מכן נלמד ביחד מה הרבי אמר בנוגע למזמור זה. הכותרת של המזמור כתוב כך, המשורר מקונן על זמן ארוך ורב שעברו כבר בגלות. כלומר, דוד המלך מקונן ואומר להשם, כמה זמן עם ישראל יכולים להיות בגלות? אנחנו יודעים שאחד הדברים שהרבי כל הזמן מדבר, שיהודים צריכים לבקש ולצפות ולדרוש עד מתי, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיביא את הגאולה. הקדוש ברוך הוא מחכה לשמוע תפילתם של יהודים שהם מתפללים שהם רוצים שהגלות תיגמר. כאן דוד המלך אומר לכנסת ישראל, אי אפשר יותר. שיר המעלות, מדוע זה שיר המעלות? את המזמרים האלו היו אומרים על המדרגות שהיו עולים בבית המקדש מעזרת ישראל לעזרת כהנים וכולי, היה 15 מעלות, ועל אותם מדרגות היו מנגנים את אותם ניגונים, כפי שרשי אומר, שיאמרו הלוויים אותם על 15 מעלות היורדות מעזרת ישראל עד עזרת נשים. ויש כאן תתוו מזמורים של שיר המעלות. כלומר, היות והלוויים היו שרים על המדרגות בבית המקדש בין עזרת ישראל לעזרת נשים, אז דוד המלך אמר אותם כדי שהלוויים יאמרו אותם כל מדרגה שהיו עולים בבית המקדש, היו אומרים עוד שיר המעלות. אז זה המזמור הרביעי, שהיו אומרים על המדרגה הרביעית, כי יש לנו קוף חף, חף א', חף ב' וחף ג', אומרים על המדרגה הרביעית, היו אומרים את המזמור הזה. זה הכוונה, שיר המעלות, 15 מזמורים של שיר המעלות, הם כנגד 15 המעלות שהיו בין עזרת ישראל ועזרת נשים. אז יש 15 כאילו מזמורים שמתחילים בשיר המעלות, ותהילים, מי קוף חף. מקוף חף עד קוף למדי 15 מזמורים, והמזמורים הללו היו אומרים כל מהדרגה שהיו עולים, הלווים היו שרים עוד שיר. עד למדלת. שיר המעלות, אליך נשאתי עיניי, את עיניי היושבי בשמיים. אליך, הייתי אומר לקדוש ברוך הוא, אני מרים את העיניים אליך, היושבי בשמיים. יהודי בכלל צריך כל הזמן להתרגל להרים את העיניים כלפי מעלה. הבהמה מסתכלת על הרצפה. אנשים רגילים מסתכלים ישר. יהודים מרים עיניים כלפי מעלה. גם כפשטות העניין, וגם מבחינה רוחנית, הוא כל הזמן מרים את עיניו כלפי מעלה, והוא כל הזמן נמצא בביטחון, תולט תקוותו וביטחונו בבורא העולם. מי יעזור לו? מרים עיניים כלפי מעלה, כמו שלמדנו ממלחמת עמלק, שמשה רבינו הרים את ידיו כלפי מעלה, אז חזל אומרים, וכי הדף של משה עושות מלחמה, אבל בזמן שישראל מסתכלים כלפי שמלה, ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, הם נגלים. אז זאת אומרת, יש כאן עניין של להרים את העיניים כלפי מעלה, זה התרוממות, להרים את העיניים, לנשוא את העיניים כלפי מעלה. אומר רשי, שיר המעלות היושבי, יוד יתירה, היושבי, אפשר לכתוב היושבי בלי ליבב. סליחה, עם חולם. המצרה, היושבי יושב בשמיים, יושב כלפי שמיים.
לא שהוא צופה ומביט ויושב עם ידיים שלבות, הוא עושה מה שהוא צריך לעשות, אבל הוא יודע שהביטחון והעזרה מלמעלה. עיני עבדים אל יד אדוניהם, כעיני שפחה אל יד גבירתה, כן עינינו אל השם אלוקינו עד שיחננו. הציפייה שאנחנו מצפים לקדוש ברוך הוא, זה כמו עבד שיש לו אדון, ואין לו מעצמו כלום. הוא רק סומך על אדונו, ביטחון מוחלט באדון. כמו שפחה שמחכה לקבל סיוע מגבירתה. ככה עינינו אל השם אלוקינו עד שיחננו. כלומר, העבד בכלל לא סומך על אחרים, כי הוא יודע שהוא תחת רשות רבו. אז אין לו בכלל חישובים, אולי זה יעזור, אולי זה יעזור. ברור לו שרק האדון יכול לעזור לו. הוא נמצא הרי בבית האדון, אין לו אפשרות לצאת לשום מקום, הוא שמה עובד, אז היחיד שיכול לעזור לו זה האדון. אדם רגיל שהוא איש חופשי, לא תשמע, אולי אני אבקש מזה, אולי אני אבקש מזה, אבל אדם שנמצא בבית אדונו, זה כל מבטחו. הביטחון שיש יהודי להשם, גם אם הוא עושה כל מיני דברים בדרך הטבע, שצריך לעשות את הדברים בדרך הטבע, אבל עדיין המבטח שלו זה מבטח בהשם כמו עבד אל אדון. כלומר, זה לא מבלבל אותו זה שהוא בינתיים מבקש עזרה בדרך הטבע מאנשים שונים, בעצם הוא מרגיש כמו עבד שסומך רק על האדון. אומר המצודות, כעיני עבדים אל יד אדוניהם, צופים אל יד אדוניהם, ניתן להם דבר מה, ואינם חדלים מלצפות עד אשר ייתן להם. העבד לא עוזב את האדון, כל הזמן צופה, אולי היום. אולי היום הוא ימלא את בקשתי, כי אין לו על מי להישאר, סומך רק עליו. גבירתה, זה אשת האדון. פסוק ג' אז איך אומרים עד שיוכנן? ואם הוא חונן אותנו, זה דמר, לא ניסה את אין לנו... יש לנו כל הזמן מה לבקש, עד שלא יוצאים מהגלות, אנחנו כל הזמן בציפייה, הרי פה מדברים על לצאת מהגלות, עד שיכוננו, הכוונה נאמר, שהקדוש ברוך הוא יכון אותנו, יוציא אותנו מהגלות, זאת אומרת שלא נהיה במצב הזה, גם אם יהודי יש לו כל טוב גשמי, וכל טוב רוחני, אם הוא נמצא בגלות, והוא לא רואה את השכינה, היצא הרע מבלבל אותו, והוא רואה שיש שכנים ויהודים טובים, שעדיין לא מכירים את כל מה שצריך להכיר, אז זה גלות הכי קשה לעם ישראל. אז זה שהשם חנן אותו ונתן לו עזרה בעניין פלוני, הודו להשם כי טוב. אבל עד שיחננו, הכוונה אומר, עד שיחון אותנו מכינו הגדול, שזה זמן הגאולה. פסוק ג' חנינו, השם חנינו, כי רב סבן ובוז. חנינו, תחנון אותנו, תחון עלינו, תחוס עלינו, כי רב סבנו, סבנו המון ביזיונות מאומות העולם. אומר המצודות, כי רב, בא לנו ביזיון הרבה, עד נספה ממנו לגודל הריבוי, והוא עניין מליצה. סבנו כבר מרוב ביזיונות, רב סבנו, כבר זה עבר את הכל, סבר, עלה על גדותיו הביזיונות שסבלנו במשך זמן הגלות. לא צריך לפרט, כולם יודעים, כל מה שהעם ישראל עבר ועובר עד היום, זה ביזיונות, למה זה ביזיונות? בגלל שעם ישראל הוא בן של הקדוש ברוך הוא, בנים יחידים. אז שבן יחיד נמצא בכזה מעמד ומצב, אז זה ביזיון. אתה הבן של המלך, והמלך הוא אבא שלך, והוא המלך של כל העולם, אבל אתה, זה אבא שלך. אז אם כך, איך יכול להיות שבן המלך יזדקק לעזרה, ויזדקק לכאלו פשוט לעבור? זה ביזיון גדול מאוד. שאומרים לקדוש ברוך הוא, זה כהן חילול השם, שהילדים שלך נמצאים בגלות, ויש להם כאילו צרות מכל מי שנמצא מסביב, אז זה ביזיון לשמחה הגדול, כמו שאומרים בתפילה, עשה למען שמחה הגדול. פסוק אחרון, פסוק ד', רבת סבל לנפשנו, הלעג השעננים, הבוז לגריון. רבת הרבה, אומר המצודות, הרבה סבל נפשנו מן הלעג הבבלים, היושבים שענן והשקט. הם יושבים בשקט, הגויים, הבבלים, ואנחנו בגלות צריכים ככה ממקום למקום, גשמי, נפשי, לזוז. הבוז לגאי יונים, הביזיון שזה לגאי יונים, אלו הגויים שהם מענים אותנו, מענים אותנו עם א' מלשון הונאה. זאת אומרת,
אותם גויים גאוותנים, שהם מונים, לא תונו איש את המיתו, הם מונים אותנו שמשקרים עלינו, מלשון אור, הונאה. אנחנו סוברים, סובלים לג מגויים שהם שעננים יושבים לבטח. מה היה צריך להיות עבור? שם ישראל, שזה בנו יחידו של הקדוש ברוך הוא, יושב בשקט, בשלווה, ופה על הרחמנה לצלן יש גויים שיושבים בשקט ובשלווה, והם לועגים לעם ישראל. אז על זה הנביא מתפלל להשם ואומר, אני מתחנן להשם, מבקש רחמים. עד כאן זה המזמור, שעננים זה מלשון שקט ומנוחה. גאיונים זה מילה שמורכבת משני מילים. גאווה מלשון הונאה. מאותם גויים שמתגאים עלינו ומתנהגים איתנו בלשון של הונאה. עד כאן המזמור. הרבי בהתוועדות שדיבר על הפרק הזה, אמר כך, כותרת של הפרק מדברת על זמן ארוך ורב שעברו בני ישראל בגלות. הכותרת נכתבה על ידי פרי סמרה, אלו שכתבו את הכותרת. כל הפרק מדבר חלינו, השם חלינו, כי רב סובלנות, רב. פעם שנייה, רבת סבל הנפשינו. המון. עם ישראל נמצאים בגלות, אבל יש המון המון סבל, רב. רב סבלנו בוז, רבת סבל הנפשינו. ועם ישראל מתחנן להשם, באופן שאליך נסעתי את נפשי, היושבי בשמיים. יהודי נושא את עיניו לאביו שבשמיים, מבקש שיהיה כבר סיום הגלות. לכאורה, צריך קצת הסבר. הרי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. את השמיים ואת הארץ אני מלא. לתתר פנוי מיני. למה הנביא אומר, למה דוד המלך אומר, אליך נשאתי עיניי ויושבי בשמיים? אליך נשאתי עיניי. הקדוש ברוך הוא יושב רק בשמיים? הוא נמצא בשמיים, הוא נמצא בארץ, הוא נמצא בכל מקום הרי. אליך נשאתי עיניי. מה זה הנקודה היושבי בשמיים? הרי אומות העולם טוענים שהקדוש ברוך הוא נמצא רק על השמיים. אנחנו יודעים את האמת, שהקדוש ברוך הוא נמצא בשמיים, בארץ, מה שביניהם, למטה, מתחת לארץ, מעל השמיים, השמיים מושמי השמיים, שמיים ממעל ולארץ מתחת. אז מה מתכוון דוד המלך המשורר, שאומר, אליך נשאתי עיניי היושבי בשמיים? מסביר הרב, אף על פי שהקדוש ברוך הוא נמצא בארץ כמו בשמיים, כמו שכתוב את השמיים ואת הארץ אני מלא, ולא כל הארץ כבודו, והפוך, הפסוק אומר, השמיים ושמי שמיים לא יחלקלוך. השמיים זה לא כלי לקדוש ברוך הוא, ככה אמר שלמה המלך. איפה נמצא בית המקדש? דווקא בארץ. אז הפוך, איפה הקדוש ברוך הוא נמצא יותר? בארץ, נתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. כאן הוא נמצא, כמו שלמדנו בטניה, בכל דרושי החסידות, שעיקר המקום שהקדוש ברוך הוא נמצא זה בארץ. נתבע הקדוש ברוך הוא. ולכן, המלאכים באים להקשיב מה שקורה כאן, כי זה המקום שהקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות. גם עכשיו? גם עכשיו, תמיד. תמיד, המקום נתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. אז מדוע אומרים את העניין הזה של שמיים? הרי דווקא בית המקדש שנמצא בארץ, בית מקדש גשמי, הוא כלי להשראת השכינה. איפה הקדוש ברוך הוא שורה בנשמה בגוף של יהודי, שהוא גוף גשמי בעולם הזה? איפה התורה ניתנה בשמיים? לא, לא בשמיים. תורה ניתנה דווקא בארץ. אז יהודי יכול לחשוב שאם כך, אם הקדוש ברוך הוא נמצא גם בארץ ובעיקר בארץ, אולי הוא צריך להרים את העיניים למטה כאן בארץ, כי הקדוש ברוך הוא הרי נמצא כאן, לפי מה שהבנו עכשיו. אומר דוד המלך בפרק חוף חב ג' אליך נשאתי את עיניי יושבי בשמיים. צריכים דבר ראשון לדעת שאדם צריך להרים את העיניים כלפי מעלה. להבין את הנקודה הזו שהקדוש ברוך הוא נמצא גם בארץ, זה רק אם אתה מרים את העיניים כלפי מעלה. שאו מרום עיניכם ורום יבראי. אם תרים את העיניים כלפי מעלה, ותבין שיש פה עניינים אלוקיים שמימיים, אז תוכל להבין שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. כלומר, אליך נשאתי את עיניי, זה לא שאתה צריך לעלות על מטוס ולהרים את העיניים. אתה יכול לשבת בחדר, ואתה יודע שאתה בארץ, אבל אתה מרים את עיניך גשמי ורוחני, מתרכז בדברים שמעליך. זה נמצא כאן פה בארץ. התורה ניתנה כאן בארץ, ולכן כתוב בהלכה, המתפלל צריך שייתן עיניו למטה.
אבל זה רק אם אתה קודם מתקשר את עצמך, אליך נסעתי את עיני הישבי בשמיים. ברגע שאתה זוכר שהקדוש ברוך הוא מעליך, והוא נמצא בחלק השמימי והרוחני, אז אתה מגיע לידי הבנה עמוקה יותר, שאתה יכול לפגוש אותו בכל מקום. כלומר, קודם האדם צריך להרים את העיניים, לצאת מהמציאות שלו. שאו מרום עיניכם וראו מברא אלה, הכוונה לומר, אם אתה תחשוב לפי תפיסה אנושית, גשמית, כמו שאמרנו, ידיו של משה עוצות מלחמה, שמשה רבינו מרים את הידיים למעלה, זה סמל, תרים את העיניים ותזכור מה מעליך. אם תזכור את זה, שיש אלוקים שהוא מעליך, שזה הרמז שמיים, הגמרא מספרת על התנאים, המוראים בגמרא, ששאלו אותם איכן רחמנה, אז הוא הראה לו כלפי מעלה, אז הוא אמר לו, בוצין, בוצין מקטפי ידי, זה ילד שאם הוא מראה כלפי מעלה, אז מה הכוונה כלפי מעלה? הכוונה לומר שהוא נמצא מעליך. סוף כל סוף, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ילד אתר פנוי מיני. אבל שיהודי מדבר על הקדוש ברוך הוא ורוצה לצאת מהמקום שהוא נמצא, צריך קודם להתקשר לדבר שמעליו. זאת אומרת, יהודי נמצא בארץ, והשליחות שלו בארץ, נתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, אבל יהודי כל הזמן מתקשר עם אביו שבשמיים, כשהוא מתקשר עם אביו שבשמיים, אז הוא יכול לעשות את העבודה כאן למטה בארץ. אם הוא לא יתקשר עם אביו שבשמיים, ולא יזכור על החלק הרוחני והאלוקי, הוא לא יוכל לעשות את העבודה כאן בעולם. מתן תורה בא לחבר את החלק השמיים והרוחני, הרכין שמיים עליונים ותחתונים, וחיבר ביניהם. ודאי שהכוונה לחבר את המציאות האלוקית בתוך המציאות הגשמית, אבל קודם אדם צריך לזכור שיש משהו מעליו. אם אדם לא זוכר שיש משהו מעליו, הוא לא מרים את העיניים במילים פשוטות. לפני שאתה מדבר על דבר, דן על דבר, הרמת את העיניים כלפי מעלה, או שאתה מדבר רק בגובה העיניים, או שאתה מסתכל רק פה. אם הרמת את העיניים למעלה, אתה תפגוש את הקדוש ברוך הוא גם כאן בארץ. אתה לא יכול לפגוש אותו מיד בארץ, אם אתה לא חושב קודם על החלק הרוחני והשמימי. כלומר, לצאת מהמקום שאתה נמצא. אליך נסעתי עיניי זה להתרומם כלפי מעלה. ואז דוד המלך ממשיך ואומר, חננו השם חננו כרב סבא נבוס. גם בזה מודגש העניין של לחבר את השמיים בארץ. ידוע שבגאולה יש גאולה של זכו, ארוי מענני שמיה, ויש גאולה אני ורוכב על חמור. גאולה שמימית וגאולה פשוטה. גאולה באופן שאני ורוכב על חמור, זאת אומרת, שירכבו על החומר. מצד שני, הגאולה תהיה ארוי מענני שמיים. זה לא סתירה, זה שני הדברים ביחד. מגיע גואל באופן שמימי ורוכב על המקום החומרי. אז זאת אומרת, יש כאן חיבור בין שמיים וארץ. הגאולה היא לא רק בשמיים, אלא עוני ורוכב על החמור. זה, כשאומרים על הגואל, הוא מגיע מהשמיים, מגיע באופן שמימי, גאולה שמימית, כמו שמלאך מגיע מהשמיים, אבל זה באופן שהוא רוכב על החומר. היה פה חיבור רוחני וגשמי. הנקודה הזאת היא שהתפקיד שלנו להרים את העיניים כלפי מעלה. בסגנון של החסידות רצו, קודם תרים את העיניים כלפי מעלה. אם תרוץ כלפי מעלה, תרומם את העיניים כלפי החלק הרוחני שלך, תדע לעשות את העבודה גם בארץ. אבל דבר ראשון אצל יהודי, כל נושא, אליך השם נשאתי עיני ישבי בשמיים. דבר ראשון, רגע, הרמת עיניים לשמיים, אמרת פרק תהילים, נתת צדקה, עודת על השם. לפני שהוא פועל בכל עניין בארץ, דבר ראשון, הוא מתעסק עם החלק השמימי שבתוכו. וזה מביא אותו אחר כך לעיניו לארץ. נכון שתורה לו בשמיים, וצריכים פה להתעסק עם ענייני העולם. כדי להבין את התורה כמו שצריך, אליך נסעתי עיני הישבי בשמיים, שיהודי לומד פנימיות התורה, היא מתעסקת יותר עם העניינים השמימיים, איפה האדם מגיע לעיניים, עיניים בדברים שמימיים, שלומדים פנימיות התורה, דע את אלוקי אביך, אליך השם נשאת עיניי ישבי בשמיים, ואז שהוא לומד בפנימיות התורה לקדוש ברוך הוא, הוא מקבל את הכוח לפעול את הגאולה כאן בארץ, הוא מחבר את החלק של פנימיות התורה עם החלק הגלוי שבתורה, הוא מחבר את השמיים בארץ, כי אם האדם נמצא רק בשמיים, אז מבחינתו, כמו שרבי שמעון בר יוחאי היה במערה, הוא לא הרגיש גלות. אנחנו צריכים לחבר את השמיים ואת הארץ. אליך נשאתי עיניי ישבי בשמיים.
שמרימים את עיניים לשם, ריבונו של עולם, חנינו השם, תראה מה קורה כאן על הארץ, תראה איך עם ישראל סובל בגלות. עבודה של יהודי לחבר בין שמיים וארץ. הנקודה הזאת היא של חיבור שמיים וארץ, קודם להרים את העיניים כלפי מעלה, ואחר כך לדעת איך לרדת כאן לעולם הזה, זה הנקודה של הפרק קוף ג', ההתעסקות בדברים הכי נעלים. נסעתי הנה, להרים את העיניים ליושבי בשמיים, אבל יחד עם זה לבקש על הגלות. חנינו השם חנינו, הוא מבקש, הוא לא יכול לסבול את עריקות הגלות. רבי כאן אומר, יש יהודים שרחמנה ליצלן, לומדים תורה ולומדים תורה וטוב להם, לא אכפת להם, בלייבן שטקן אין גולוס, לא אכפת להם להישאר תקועים רחמנה ליצלן בגלות. טוב להם בגלות רחמנה ליצלן, העיקר שהוא יכול לשבת ללמוד תורה. עצם העובדה אומר הרבי שהוא לומד תורה והוא חושב שהוא כבר לומד תורה כמו שצריך, זה מראה איזה חושך שהוא נמצא. אוי ואבוי ללימוד התורה שלו, עם המסקנה מלימוד התורה שלך, שטוב לך להישאר בגלות. הרמב״ם פוסק בהלכות תשובה בשיעור היומי שלמדנו היום. היום זכינו לסיים ספר המדע. נסיים הרמב״ם בפרק י"ב, בהלכות פרק ט', שחכמים ונביאים מתנבאים לימות המשיח, הם לא מסתפקים בלימוד התורה של עכשיו. הם מתאבים ומצפים ומייחלים לביאת המשיח, והוא אומר שטוב לו בגלות. כל יום בתפילה אומרים לישועתך קיווינו כל היום. והרמב״ם אומר זה בתוך פסק הלכה, שחכמים ונביאים שעסקו בתורה, התאבו לימות המשיח. אז אסור לנו להתרשם ממילים כאלו, ולדעת שאם אדם אומר שטוב לו בגלות חס ושלום, כי יש לו בית, כי יש לו פרנסה, כי יש לו משפחה מכובדת, כי יש לו שיעורי תורה, כי יש לו רווחה רוחנית, אתה צריך לזכור כל זמן שיהודים בגלות, ויש יהודי אחד שסובל בגשמיות וברוחניות, ולך אין דעת להשם, דעת בהשם, ואין לך יישוב הדעת בלימוד התורה, ואין לך אפשרות להרגיש את הקדוש ברוך הוא, זה הגלות הקשה ביותר. בעינינו תחזנה רוצים לראות את זה בעיניי, לראות את הדברים בראייה גשמית, ולכן הפרק שלנו היום זה אליך השם נשאתי עיני יושבי בשמיים. הרב מסיים את הקטע הזה בשיחה, שמתי שיהודים ירימו עיניי, ויקשו מהקדוש ברוך הוא, מחכים לגאולה של הרו עם ענני שמיה. אליך נשאתי יושבי בשמיים, הבטחת לנו שהגאולה תבוא עם הרו עם ענני שמיה, לא גאולה של אני ורוכב על החבור. זה יהיה עם ענני שמיה, אבל שירקוב על החומר, זה הגאולה שיהודים מחכים. זה היה קטע ראשון בשיחה. המשך השיחה, הרב אמר עוד נקודה מעניינת, שהמספר קוף חב ג' נמצא גם ברמב״ם. הרמב״ם שמדבר על דיני אמירת הלל, הוא מספר שבזמנו היה מנהג, שהמקריא את ההלל היה אומר, הללויה עבדי השם, וכולם היו אומרים הללוקה. יפה, ככה היו אומרים את כל התהלל. אז הרמב״ם אומר, אם תספור את כל הפעמים שבהלל, שאומרים, זה 123. סימן לשמותיו של אהרון. אז שאומרים הלל, לפי המנהג הזה, אומרים הלל, את המילים הללוקה, אומרים 123. זאת אומרת שיש בזה עניין אלוקים מאוד להלל את השם 123 פעמים. כך היה המנהג בימיהם, גם היום ככה נוהגים בקהילות, הללוקה, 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 אומרים 123 פעמים את זה. והרמב"ם אומר, סימן להם שנותיו של אהרון. מה הרמז בדבר? אהרון הכהן כל חייו היה סמל של אהבת ישראל. הווה מתלמידיו של אהרון. שאהרון תהג באהבת ישראל. אז המספר 123, זאת אומרת, זה תכלית השלימות בעבודה של אהרון הכהן. תכלית השלימות בעניין של אהבת ישראל. אז השנה שאנחנו מתחילים לומר את המזמור קוף חב ג', זה תכלית השלימות בעבודה של אהרון הכהן, תכלית השלימות בלהלל את השם. 123, תקראו את הלך לבית הכנסת של התימנים, תראו, אומרים פעם אחרי פעם, אז יוצא, 123 פעמים אומרים תהלל את המילה הללוקה. יש ימים שאומרים הלל באופן של דילוג. רמב"ם אומר, תדע, שנותיו של אהרון 123, זה הסימן של עניין של הלל. אז עד כאן דיברנו את הנקודה המיוחדת של המספר 123. הייתי פירוש מעניין מהרב הקדוש, הרב הצדיק, רב לויצחק מברדיצ'וב, שמתעכב על המזמור שלנו, מדוע אומר סימן לציפייה, הוא אומר ככה, כי הנה עבדים אל יד אדוניהם, כי הנה שפחה אל יד קרתה.
למה הוא אומר את שני הדברים? למה הוא כפל? אז בדרך כלל, המשורר כופל את הדברים במילים שונות, כדי לחזק את הדבר. אבל הוא כותב פירוש מאוד מעניין. הוא אומר ככה, יש שני סוגי עבדים. יש עבד שלא יודע מה לעשות. הוא רואה איך שהרב עושה, והוא עושה את המעשים אחרי שהוא רואה שהרב עושה. העבד הזה לא יכול לעשות את הדבר של הרב, רק מה שהוא רואה, שהוא נמצא ליד הרב, הוא מחכה את הרב ועושה את דבריו. יש עבד יותר נעלה, שמבין את טיב המעשים של הרב, הוא עושה את רצון הרב, מה שהרב מצווה הוא עושה, גם אם הוא לא נמצא ליד הרב, מכיוון שהוא עבד שהוא כל כך נאמן וחדור, אז הוא לא רק מחכה את הרב, הוא יודע מה צריך לעשות, כי הרב לימד אותו, ואז הוא עושה את הדברים באופן יותר פנימי. בעבדי השם יש שני סוגי עובדים. יש נביאים שהיה עליהם יד השם היה עליהם, כלומר שהם רצו להתפלל וללמוד, הם לא יודעים מה לעשות, אבל הוא מדביק את עצמו לעשות את הדברים, והוא אומר את אותיות הקדושים, ושהוא אומר את אותם אותיות הקדושה, שורים עליו אור השם, האותיות שהוא אומר, מוליכים אותו בעולמות שהשם רוצה. ואם הוא אומר אותיות מעולם האהבה, זה מוליך אותו לעולם האהבה. אם הוא אומר אותיות מעולם העירה, זה מוליך אותו לעולם העירה. אבל הוא בעצמו לא יכול לעשות, הוא רק אומר אותיות, האותיות הללו שיש בהם קדושה, הרי בכל אותיות יש קדושה, הם מוליכים אותו. הפסוק אומר, כי הנה עבדים אל יד אדוניהם. הם לא יכולים לעשות, הם רק מסתכלים מה שהאדון עושה. ומה שהאדון עושה זה מה שהם עושים. עד שיחננו ונגיע למדרגה כזו עליונה, שנדע גם מה נפעל על ידי ההפסה הזאת. זאת אומרת, יש כאן שני, חוננו השם חננו, אנחנו מבקשים, תכנון אותנו שנהיה למה פעמיים חננו. פעם אחת כעבד שמחכה את הדברים, עד שהוא כבר נהיה חדור, הוא גם מבין מה קורה מאחורי הדברים. כלומר, יש כאן עבד פשוט ועבד נאמר בלשון החסידות, שני סוגי עבדות, קבלת עול, וגם עבד שעושה את הדברים מתוך עניין של תענוג. חננו מלשון חן, כלומר שבנמצא חן בעיני אלוקים ואדם, הוא עושה את הדברים לא רק בעבדות גרידה, אלא גם בעניין של חן ורחמים. אדמור הזקן כותב בתורה אור, שהתשוקה של בני ישראל להשם, היא תשוקה יותר מהמלאכים העליונים. יש מלאכים שיש להם שמות מיוחדים, והם מצפים ומייחלים לגילוי אור מעולם האצילות. כי המלאכים בדרך כלל מקומותיהם זה עולם היצירה או הבריאה. והם רוצים מאוד להתחבר לעולם האצילות. נשמות ישראל, השורש שלהם בעולם האצילות. כשהם משתוקקים, הם לא משתוקקים לאחד מהעולמות. הם משתוקקים לקדוש ברוך הוא בעצמו. אז כעיני עבדים על יד אדוניהם, עינינו אל השם אלוקינו עד שיחלינו, אנחנו רוצים להגיע לקדוש ברוך הוא בעצמו, למעלה מכל התשוקה של העבדים, של המלאכים, שהם משתוקקים לדרגות מסוימות, עם ישראל משתוקק לקדוש ברוך הוא בעצמו. חננו השם, חננו כי רב סבן ובוז, אמרנו שהגויים, הקליפות, הם נקראים בשם שעננים. הקליפות הרי יונקים ממעשים לא טובים שהאדם עושה. רבת סבל על השם הוא הקליפות שהם רבים, תורה דפרודה, הם סובים, מקבלים חס ושלום משהו מצד הקדושה, אם האדם עושה דבר בלתי רצוי, אז הקליפה יונקת ממנו. רבת סבל הנפשנו, הם מקבלים ממה שהנפש התלכלכה בלבושים צועים, וטעה בעבודת השם, מזה הקליפה יונקת. אז זאת אומרת, הקליפה היא נקראת בשם גאווה ועונה, כי צד הקליפה כל הזמן מתגאה על האדם. גאווה זה הסמל של המידה הרעה שמפילה את האדם, וגם כל הזמן הקליפה גורמת לאדם עונאה, היא משנה את האדם, היא משקרת על האדם. וברגע שהקליפה מספרת לאדם את האמת, אז האדם לא רוצה לעבור על רצון השם. ברגע שהקליפה, חס ושלום, כמו שהיא, הבעל שם טוב אומר, שהיצר הרע חייב כי הוא צובע. הוא צובע לנו את הדברים, להראות לנו כאילו שהדברים הם טובים. ואז האדם מתבלבל. אבל אם הוא מדבר לאדם בצורה ישרה, אז האדם לא מתפתה. אבל מכיוון שזה, הוא נותן לאדם הרבה גאווה כביכול, תתרומם, תהיה לך מזה הנאה, והוא גורם לאדם בגניבה, ברמאות, הונאה,
צד הקליפה זה הונאה וגאות. בזוהר הקדוש כתוב, פתח רבי אבא ואמר, אליך נשאתי את עיני יושבי בשמיים, אומר רבי אבא, שיר דה לא כתיב מן אמר, לא כתוב מי אמר את זה, לא כתוב לדוד, מזמור קוף חב דה אלת כתוב שיר המעלות לדוד, מזמור חוף חב בית שיר המעלות לדוד, מזמור קוף חב כתוב גם פה כתוב שיר המעלות, לא כתוב מי אומר, אמרו עלי די ישראל בגלותם. מי אמר את זה? רוח הקודש אומר את זה על עם ישראל. מה זה היושבי בשמיים? היה צריך להיות כתוב היושב בשמיים. מה זה היושבי בשמיים? אומר הזוהר, מי שרוצה להתפלל את התפילה שלו לקדוש ברוך הוא, צריך להתפלל ממעמקי הלב. כמו שכתוב שיר המעלות ממעמקים. שיר המעלות ממעמקים קרתיך השם, שאדם מתפלל מעומקה דליבי. גם פה, אליך נשאתי עיני יושבי בשמיים, זאת אומרת, רוח הקודש מדברת בשם עם ישראל, ומבקשת על עם ישראל על הגאות. אז אנחנו בעזרת השם, בימים האלו לפני י"א ניסן, שלמדנו עכשיו כמה צריך לצפות ולבקש על הגאולה, למדנו שצריך להרים את העיניים כלפי מעלה, לחבר את השמיים ואת הארץ, למדנו שלימוד פנימיות התורה זה החלק השמיני, ואז יהודי יודע גם מה לעשות בארץ, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ויהודי צריך להרים את העיניים כלפי מעלה, אני אזכה בעזרת השם, בשבוע המיוחד של י"א ניסן, לגאולה שלמה, ולראות איך שהקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלנו, מה שאנחנו מבקשים אליך, השם נצאתי נפשי, נזכה להודות ולהלל להשם על הלוקה, חוף חבג פעמים, נזכה להודות להשם על הגאולה האמיתית והשלמה, ונאמר לפניו, על אלוקה, ככה אנחנו נסיים את הגאה לישראל. אומרים, ונאמר לפניו, על אלוקה. לפי חכמים אנחנו חייבים להודות, להלל ולשבח, ונאמר לפניו, נזכה להודות, להלל, לשבח, לקלס, לתאר, לרומם, להדר. על אלוקה זה הלשון העשירית שמובאת בסוף ברכת גאה לישראל, על הגאולה האמיתית והשלמה, כי הובטחנו, בניסן נגלו, בניסן עתידים להיגאל. רק כושר ושמח. אני כל השבוע לרקוד, להודות להשם על הניסים, ולרקוד לקראת היום הולדת של הרבי. וביום שישי, לצאת לרחובות ולהניח עם יהודים תפילין, ולתת להם הצעה שמורה. ביום הולדת של הרבי, כל עם ישראל מתגבר, וכל אחד מאיתנו צריך לעשות ביום שישי דברים כל השבוע. אבל ביום שישי, באופן מיוחד, לעשות דברים מיוחדים בזכות עם ישראל, בחירת חמץ, כל אחד צריך למצוא כמה יהודים לתת להם הצעה שמורה. לרקוד איתם, לשיר איתם. נספר להם שצריכים לחגוג את הפסח בבית המקדש בקרוב ממש.